בוקר טוב. סדנת יובל נאמן, כמו שאתם יודעים, שנוסדה לפני כ-11 שנה, והכנס הזה נדמה לי הוא מספר 86 בערך שלה, לא על סייבר, שמה את הסייבר ואת החלל ואת הסייבר בראש מעייניה, ובאמת זה אחד התחומים שבו בסופו של דבר הצלחנו לעורר איזשהו עניין כללי במדינה. כפי שאתם רואים, זה משתקף בין היתר בכנס הזה. אנחנו, יש לנו היום יום די עמוס. אני אקצר מאוד בדברים שלי, כי אני אוכל להגיד משפט אחד פה ומשפט אחד שם בין הדוברים והמושבים השונים, זה יצטבר להרבה. ואני רוצה רק להדגיש נקודה אחת, שבתוך כל המעשה הגדול הזה של העלאת הסייבר למודעות לאומית, הקמת תשתית מחקרית לסייבר במדינה, הקמת תשתית תעשייתית במדינה, כמובן הכל בניצוחו של המטה הלאומי בראשות אביתר מתניה, בתוך כל הדבר הזה יש גם מקום ייחודי כמובן למחקר האוניברסיטאי, ובתוכו אנחנו, אוניברסיטת תל אביב מתכוונת להיות המרכז, לא רק בארץ דרך אגב, אלא מרכז עולמי, ולכן זה רק טבעי שאנחנו נתחיל בזה שאני אזמין את נשיא אוניברסיטת תל אביב לשאת דברי ברכה וגם לומר לנו כמה דברים לגבי מה שמתוכנן לעשות פה באוניברסיטת תל אביב בתחום הזה. נשיא האוניברסיטה, פרופסור יוסף קלפטר, בבקשה.